עבודת השם, מאמר כף ג' תשין מ"ד. בזוהר פנחס, דף קט"ז עוד שי"ז, ובסולם, כתוב כך: ורגליהם רגל ישרה, כי הרגליים של המזיקים כולן הקלטון. ורגליהם, דהיינו הרגליים של החיות הקדושות, נאמר בהם, ורגליהם רגל ישרה, שהוא מצד חיה, שהוא ישראל. ישראל כולל ג' חיות, שנאמר בהם האבות, הן המרכבה. הוא מפרש שם בסולם, כי סוד היושר נמשך מקו אמצעי. שהוא ישר ואינו נוטה, לא לימין ולא לשמאל, אלא ישר באמצעם. אשר כנסית רחב והמזיקים, הם נוטים לצד שמאל, ועל כן, היות והם לא ישרים ויש להם נטייה, אז הם בהקלטון. מה זה הקלטון הזה? נחש הקלטון, או הקלטון, זה דרך שהיא עקומה. זה הקו שמאל שהוא בעצמו יבוא ויוריד את הכוח של יצר הרע הגדול. שביום הדין, כאשר נצטרך להתגבר על התנין הגדול במצרים, אז יבוא אותו נחש הקלטון גדול, כך כתוב בישעיהו, והתגבר על הלוויתן הזה, ויהרוג אותו, את התנין אשר בים. ולפרש את הנ"ל צריכים לזכור את עיקר יסוד העבודה. מהם עיקרי יסוד העבודה? שניים, בחינת מוחה ובחינת ליבה. כמו שנתבהר בספר מתן תורה, היינו שיש עניין, חוק ומשפט, שני דברים. חוק נקרא מה שהאדם צריך ללכת בו בדרך חוק. ואין שום מקום לוויכוחים. אלא לקבל את זה כמו שניתן לנו מפי ספרים וסופרים. והוא מבחינת אמונה למעלה מהדעת, שנקרא מוחה. ובחינת השפעה, המכונה ליבה. אז מה הם התיקונים? איך הם נראים כאשר הם מתוקנים, בחינת מוחה ובחינת ליבה? הם נקראים אמונה והשפעה. אמונה בראש והשפעה בגוף. כנגדם כמובן צריך בית עבודות. עבודה בבחינת מוחה זה לא כבר התיקון. התיקון הוא שיש לי אמונה. מהי העבודה בבחינת מוחה? ומהי העבודה בבחינת ליבה? מה הם בית העבודות? אז בית התיקונים הם הליכה למעלה מהדעת, לא בית התיקונים, בית העבודות הם הליכה מעל הדעת כדי לקבל את התיקון שנקרא אמונה, שזה בראש, ובגוף זה התגברות למעלה מהחשק הגופני. מה החשק הגופני? בדרך כלל של עמידה במקום, של עצלות, של חוסר תנועה, של אנוכיות, והדרך הוא להתגבר על הגוף. אז התגברות והליכה למעלה מהדם. והנה בית אלה נקראים בשם יראה, ובחינת משפט נקרא בשם חוכמה. אז מה צריך להשיג? בשלב ראשון, כמו שאילן אומר, יראה. ועל זה אמרו פרק שני באבות, רבי אלעזר בן עזריה אומר וכולי, אם אין חוכמה אין יראה, אם אין יראה אין חוכמה. אז מה קודם למה? מה קודם למה? חוכמה או יראה? תשובה, צריך לכלול אותם זה בזה וזה בזה.
כמו שלמדנו בעירה ואהבה, בבית תיקונים הראשונים, שהם אבא ואמא. זה בית רעין, זה לא מתפרשים זה מזה. הם חייבים להיות ביחד. אמנם בסדר ממעלה למטה, העירה קודמת לאהבה, אבל הם צריכים לבוא ביחד. היינו שצריכים לשניהם, גם לחוק וגם למשפט. וכאשר שניהם נמצאים במיזוג, אז נקרא זה הקו האמצעי. הקו האמצעי זה הוא בקדושה. שעל זה כתוב ורגליהם רגל ישרה. שהרגל ישרה זה נקרא הקו האמצעי. היינו שלא נוטים לשמאל, המכונה חוכמה, אלא שומרים כמה שאפשר תמיד, ששניהם יהיו שווים. אבל אם אין ביכולתו שיהיו שניהם שווים, אז הוא צריך להשתדל שהימין יהיה יותר גדול מהשמאל. למה? לאדם יש נטייה טבעית לשמאל. למה יש לו נטייה טבעית לשמאל? כי הוא בא מהרצון לקבל. והרצון לקבל נקרא שמאל, והרצון שלו לאושר, והרצון שלו לקבל טובת הנאה לעצמו, היא מטבעו, כי זה בא מהבורא, הכוח הזה של הרצון לקבל. אז כמו שאומר הרמב״ם, אתה הולך בקו אמצעי, אתה הולך, רוצה ללכת בדרך הזהב, אתה לוליין על חבל, כמו לוליין על חבל. אם יש לך נטייה לצד אחד, אז תיתן לצד שני. היות ויש לנו נטייה טבעית לצד שמאל, אז אם אתה לא יכול לשמור על קו אמצעי, תיתה לקו ימין, כשאתה מרגיש שאתה נופל. כי אם אתה לא יודע מה קורה לך, תדע לך, אתה עומד ליפול לצד שמאל. ואז חוכמתו מתקיימת. כמו שכתוב באבות, פרק ג' משנה י' ב', וזה לשונו. הוא היה אומר, כל שמעשיו מרובין מחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. בכל שחוכמתו מרובה ממעשיו, אין חוכמתו מתקיים. מה זה מעשיו? מעשה זה ימין. כפי שאמרו בני ישראל במעמד הר סיני, נעשה ימין, ואחר כך נקבל בבחינת נשמע. אבל קודם נעשה בבחינת הימין. למה עשייה נקרא ימין? כי ברגע שאני בא לעשות גם בלי שאני מבין, אז נקרא שאני מאמין לאותו אדם. אבל ההבנה היא כבר שאני רואה את האור המונח באותו מעשה. ואם אני עושה והדר לשמוע בכל דברו, ואחר כך אני רק שומע, אחר כך אני רואה את התמורה, זה אומר שאני צריך לעשות את זה למעלה, מהדעת. וזה נקרא ימין. הנה חוק נקרא מבחינת מעשה. משום שאין שם מקום להבין ולהשכיל, אלא הכל למעלה מהדעת. לכן זה נקרא מעשה. זאת אומרת, מעשה יש גם במוחה, לא רק בגוף. זאת אומרת, מוחה וליבה. אמונה והשפעה, שמצד העבודה זה למעלה מהדעת, והתגברות על הגוף. הראה מעשה. הכל נקרא מבחינת ימין, שעל זה אין מה להתווכח, אלא האדם צריך לקבל את זה על עצמו כמו שהוא, או להשתדל לראות עצות איך שתהיה לו היכולת לקבל על עצמו מבחינת כשור לעול וכחמור למסוי, למסע. מהו כשור לעול? וכחמור למסע, כשור לעול מצד היראה, מצד המוחה, כחמור למסע מצד הליבה, מצד ההתגברות. וכל אחד צריך ללכת בדרך הזאת, היות ויש לו נטייה טבעית לשמאל. לכן היראה קודמת מצד העבודה. אם אתה יכול להגיע לקו אמצעי זה יותר טוב, אבל אם אתה לא יכול, אז כדאי שתלך דווקא בצד המעשה שהוא למעלה מהדעת. כן? הבורא נתן לי רצון לקבל. והנברא בחר, אני רוצה לקבל רק בתנאי שיהיה בעל מנת להשפיע. אור החסדים בא מהפעולה של הנברא.
או חוכמה, או רצון לחוכמה בא מכוח הבורא. זאת אומרת, תמיד כוח הבורא גדול מכוח הנברא. עד שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, ויתן לנו את האפשרות להשוות ביניהם, עד אז, עד גמר תיקון, תמיד יש לנו איזושהי נטייה לשמאל, כי כוח הבורא גדול מכוח הנברא. אז לכן, בתחילה, צריך ללכת בבחינת חוק, שהוא בבחינת מעשה. כפי שאמרנו קודם, בבחינת נעשה, ולאחר מכן נשמע. קודם חוק. גם אפשר להבין את זה, שחוק זה כמו אמונה למעלה מהדעת. ואם אין לי אמונה, אז גם אם יהיה לי משפט, שמשפט זה כמו ידיעה, השכל, היא צריכה להתבסס על משהו. צריך שאת הספק אני אביא לה ודאי, אבל אם אין לי שום ודאי, אין לי שום חוק, לאן אני אביא את הספק הזה? לפי מה אני אשפוט? כמו נקודות אקסיומטיות שעליהם אני בונה את כל המשפטים. אמנם יש לוגיקה, יש מעברים לוגיים כדי ליצור הוכחה, אבל סוף המהלך הלוגי הוא שהוא יביא, המהלך הוא דרך, אבל איפה היא עומדת הדרך הזאת? בין הספק לבין הוודאי. ולכן צריך להביא את אותו ספק לוודאי, והוודאי הוא חוק. לכן החוק לא מצוי אצלנו, וצריכים לקבל אותו. אז אולי קודם אני אבין את החוק ואחר כך אני אקבל אותו. אם אתה רוצה להבין אותו, על איזה בסיס אתה רוצה להבין אותו? מה זה להבין אותו? להבין אותו זה מה זה ייתן לי? אז זה לא חוק. זה כדאיות, זה עדיין נשאר ביסוד משפט. חוק צריך להיות מעל השכל שלך. למה? למה? ככה. למה ככה? ככה. אין מה לשאול. אין מה לשאול. ברגע שהתחלת לשאול ואתה רוצה עליו לשאול, פספסת את העניין. זה חוק. הוא משפט. הוא בחינת תורה. שכן צריכים להבין. וזה נקרא חוכמה. היינו, האדם צריך לזכות לתורה, ששם דווקא להפך. מה שאדם רוצה יותר להבין, זה יותר משובח. אבל בתורה יש הרבה הבחנות. יש תורה נגלית, שהיא מבחינת הלכה למעשה, שפירושה, הגם שהלומד את ההלכה, אין מוטל עליו החוב לקיימה. דיינו שלומד הלכות, דיינות, לומר. הגם שאף פעם לא חושב להיות דיין. מכל מקום הוא לומד תורת השם, שזה נקרא חוכמתו התברך. או שהוא לומד הלכות שקשורות לנשים, והוא איש, הוא לא אישה. של מה אתה לומד את זה? שלומד הלכות בית כהנים, והוא בכלל לא כהן. או לומד הלכות בית המקדש, שעכשיו לא קיימים. הלכות קורבנות. וזה נקרא תורת הנגלית. תורה הנגלית. משום שיש בה מעשים שאחרים צריכים לעשות. וזה שלומד תורת השם, זה מועיל לדבקות השם. היות שכל התורה כולה היא שמותה והתברך. כמו שנתבהר בזוהר הקדוש. ולמדנו כבר מה זה, שזה כולה שמותיו של הקדוש התברך. הרי כתוב גם חמור ושור וכן הלאה. ובלעם ובלק. אז איך אני אגיד שכל התורה כולה היא שמותיו של הקדוש ברוך? הוא רוצה לומר תורת הצילות. ויש תורת הנסתר. אז תורת הנגלה, זה מה שאני מתעסק. עם ענייני הלכה, מה שמוטל על האדם מצד המעשה לקיימה. למרות שלא חייב לקיים, אבל זה הלימוד של הדברים שצריך לקיים. לאו דווקא אתה, יכול להיות גם מישהו אחר. אבל זה לא לימוד כדי שאתה תעשה. זה לימוד שנועד לעשייה. זה ההלכה.
ויש תורת הנסתר. שבכלל לא מדברים ממעשים, אלא, אלא מדברים השייכים ללב ולמוח. הפנימי. והאדם צריך להשתדל עד כמה שאפשר שתהיה לו איזו השגה במה שהוא לומד. והרצון הזה שמשתוקק להגיע לידי השגה הוא גורם קירוב המאורות, שזו מבחינת תפילה, שהוא משתוקק שהשם יפקח את עיניו בתורתו. אבל תמיד הוא צריך לשים עיניו שלא תהיה חוכמתו מרובה ממעשיו. כנ"ל, שזה נקרא ברגליהם, רגל ישרה, שלא יהיה נוטה. כמו שמבואר בסולם, שהקו הימי נוטה תמיד לחסד. אבל לפי מה שמבואר בסולם, בפרשת כי תישא דעבד, וזה לשונו פיקודה, מצווה, ליתן מחצית השקל בשקל הקודש. רק מחצית, שואל. מהו מחצית השקל? הוא משיב, הוא כמו מחצית חצי ההין. וזה עובב, שהוא ממוצע בין בית ההין. אבן, הבנה, לשקול בה. הוא יוד, 20 גירה השקל. הוא יוד. העשיר לא ירבה, זהו עמוד האמצעי, וכולי, כמו שמפרש שם. מן מחצית השקל? אהו כגון חצי העין, דהיינו חצי מידה. מפרש ודה וו ממוצע בין שני העין. כי הוו עושה עוד קו האמצעי, שנקרא מתקלה, משקל. השוקל בית האורות, ימין ושמאל. שוסות בית העין. שלא יהיה השמאל גדול מהימין. עד כאן לשון, משמע מכאן. שגם הימין לא צריך להיות גדול מהשמאל, אלא שניהם שווים, זה המטרה, לשם צריך להגיע. כמו שכתוב העשיר, לא ירבה. והדל לא ימית ממחצית השקל. אבל יש כלל תמיד. יש כלל. תמיד מפרשים לפי העניין של הלשון. אבל המציאות היא תמיד אותה המציאות. אלא שיש שינוי לשונות. סיכומו של דבר, באו ברגליהם רגל ישרה. והרגליים של המזיקים כולן הקלטון. דהיינו, חוץ מאשר לאדם שיש לו רגל ישרה, לכל השאר יש רגליים עקומות. דהיינו שנוטות או לימין או לשמאל. אם תראה כאלה שיש להם רגליים ישרות, כמו של ציפורים למשל, אין זה שום דבר, יש להם נטייה, אתה רק אולי לא תמיד רואה אותה. אבל מה זה נטייה? כמובן מדובר על דבר נפשי. ורוצה לומר שהחוק והמשפט יש שוויון ביניהם. היראה והאהבה יש ביניהם שוויון, שזה נקרא קרב אמצעי. שלשם אדם צריך לשאוף. דבר חשוב אמר לנו פה, שאם אתה לא יודע אם אתה באמצע, ולא ברור לך אם אתה צריך לעשות שמאל או ימין, מה אתה עושה? ימין. למה ימין? כי יש לך נטייה טבעית לשמאל. חוק הוא למעלה מהדעת, ולאחר שיש למעלה מהדעת בבחינת מוחה וליבה, אז צריך להתחיל גם לפעול בתוך הדעת, ושניהם ביחד, שבתוך הדעת זה פרטים, ולמעלה מהדעת זה כלל, או האמונה זה כלל, והשמאל זה פרטים, אז אתה צריך תמיד לעבוד באמונה מאשר את הפרטים, כדי שיוכלו
להשתלב זה בזה, כי יש לך נטייה לרצות דווקא את הפרטים ולא את הלמעלה מהדת, לא את האמונה, לא את הכלל, כי אין בו הרגשה מיידית. צריך לבנות את אותה הרגשה. מה זה הכלל הזה שתמיד מפרשים לפי העניין של הלשון? שומר מחצית השקל. מחצית השקל אפשר לפרש בהרבה צורות. אז איך אתה מפרש את הלשון? איך אתה מפרש את הדבר? יש הרי שינוי לשונו. פעם אומר כך, פעם אומר כך. פעם אתה רואה דבר כזה, פעם אתה רואה דבר אחר. אתה צריך להגיד לא אכפת לי מה אני רואה. באמת מה זה משנה מה כתוב? איך היה אומר רבי אליעזר גרשטיין? עזוב מה שכתוב. זה צוקל. אבל עזוב מה שכתוב. קודם תבין. יש לך יסודות? תפרש את זה על פי היסודות. הרי אם אתה מבין את היסוד, ואומרים לך, אברהם אבינו, אבל הנה כתוב, כתוב אברהם אבינו, חתן עם שרה. מה, לא כתוב? כתוב. איך אני אפרש? תפרש על פי היסודות שאתה לומד. זה נקרא שש שינוי לשונות, אבל הפירוש הוא אחד תמיד. כל הזמן צריך צורה שבה תפרש את הדבר באופן שונה כדי לבוא לאותו מקום. תמיד הרי אתה צריך להגיע לכך שאתה אוהב את השם. תמיד צריך להגיע לכך שהקדוש ברוך הוא, שהבורא יתברך הוא טוב ומיטיב. ואם יצא לך פירוש לא כזה, הרי כתוב, ויחרף השם בהם. אז הקדוש ברוך הוא כועס? לא, פירשת לא נכון. אבל כתוב ויחרף השם בהם. אומר, הקדוש ברוך הוא כועס? לא נכון. הוא נראה לך ככועס, אבל באמת זה בתור מסגרת של כעס ורחמים ביחד. הכעס ורחמים ביחד זה דבר שלם, ובדבר השלם אין כעס שעומד בנפרד. רק אתה רואה את זה כעס נפרד. או, מאיפה הבאת את הפירוש הזה? הרי כתוב ואיחר. אלא אני תמיד צריך לפרש על פי היסודות. ויש לי יסוד שאני לא זז ממנו, שהבורא הוא טוב ומיטיב. לכן אני חייב לפרש את זה על פי כך שהבורא הוא טוב ומיטיב.